שלום לכם, צופים ומאזינים יקרים. אנחנו מתכנסים לפרק הרביעי על ההתמודדות עם OCD. אז דיברנו על המנגנון של OCD. דיברנו בפרקים הקודמים. מה קורה שם? איך זה נוצר? למה זה מתקיים? ודיברנו על האמונות בפרק הקודם. וכל הנושא הזה של האמונות, למה הוא חשוב להבין, מהם האמונות שנמצאות מאחורי ה-OCD, או בואו נקרא לזה מאחורי הפרשנות של הטריגר שמדליק את כל המחשבות הטורדניות ואת הפעילות הכפייתית, כמו שכבר דיברנו. אז האמונות הללו, אחרי שזיהינו אותם, הבאנו 7 אמונות, אז אנחנו רוצים עכשיו לראות מה עושים איתם. אז תראו, חשוב, האמונות הללו אנחנו רוצים לבדוק עד כמה הן נכונות או לא נכונות. עכשיו, תשימו לב, כשאני אומר נכונות, לא נכונות, כן, אני מדבר מבחינה, לא מבחינה רגשית, אלא מבחינת שכל נטו. וצריך פה כאילו להפריד את התחושה מההיגיון. בסדר? אז אני רוצה להתבונן על זה מבחינת היגיון. עכשיו, זה לא יודעים מה, אתמול, למשל, ישבתי עם בן אדם, עם OCD, וניתחנו אמונה שלו מאחורי ה-OCD. ואמרתי לו, תשים לב, שאפילו עכשיו כשאנחנו מדברים על האמונה ומנתחים אותה, ומתברר לך שהיא באמת לא בהכרח נכונה, לא בהכרח יעילה, אז כבר סדקנו אותה במעט, וכבר עכשיו אתה מפחד מהמחשבה הטורדנית, אם היא תופיע, אתה מפחד ממנה ברמה של 20% פחות. אבל היא נכון. ושימו לב, זה בסך הכל משיחה על האמונה. ואז אני אומר לו, אבל תדע לך, שברגע שתצא מפה, או שעה-שעתיים אחרי, או יום-יומיים אחרי, ההשפעה הזאת תתפוגג, אתה תחזור להאמין באמונה הזו בצורה החלטית, ושוב אתה תחווה את ה-OCD בצורה כמו קודם. מדוע? מכיוון שגם אם אנחנו הולכים, כמו שמיד אנחנו נעשה, לבדוק את האמונות, ואנחנו מדבר לנו שהאמונות הן שגויות, הן לא יעילות, הן לא נכונות, רצוי לא, אז גם אם כן, עדיין מכיוון שהאדם רגיל לחשוב את זה, לאורך תקופה ארוכה, לפעמים זה שנים רבות, זה לא יעזור שברגע אחד, טוב, הבנתי שזה לא נכון, יופי, טוב, אז עכשיו הכל טוב. לא, זה לא עובד ככה. זה דורש שינון. החשוב שהאדם ישנן את הדברים שוב, ושוב את הנימוקים למה זה לא נכון, ושוב ושוב, ויום אחרי יום, לאורך תקופה, ככל שיעבור הזמן, זה יותר ייכנס פנימה, וישפיע על רמת האמונה שלו, בנוסף לדברים אחרים שאנחנו נעשה ברמה ההתנהגותית, שישפיעו גם כן על התפיסות שמאחורי ה-OCD, ואוטומטית זה מה שישחרר את העומס הזה של ה-OCD. אז בואו ניגש לאמונות. נתחיל מהנקודה של אחריות יתר, מהאמונה של אחריות יתר. אדם שיש לו אחריות יתר, אז השאלה היא, קודם כל חשוב לשאול עד כמה זה נכון, האחריות הזו. אם אתה לא תעשה את הדבר הזה והזה, פלוני למשל, חבר שלך שלא מקפיד כמו שאתה מקפיד, האם הוא פושע? מה ההגדרה של פושע? מהי רמת אחריות? חשוב להגדיר רמות אחריות גם מבחינת יעילות. עד כמה זה יעיל, מה הנזק שזה נותן? וכאשר אנחנו מסתכלים, אני אומר את זה די בקצרה, כמובן שבפגישה אנחנו מרחיבים יותר את הדברים, וכשאנחנו מסתכלים על הסך הכולל, לראות האם האמונה הזו יעילה, כדאית, לא כדאית. בדרך כלל אני מבקש, אני עושה טבלה של יתרונות וחסרונות. בדרך כלל כאשר אנחנו מזהים שהחסרונות גבוהים מהיתרונות, ונוסף על כך אנחנו מזהים תמיד שגם היתרונות הם לא בדיוק יתרונות, בדרך כלל הם גם יסתרו להרבה מהחסרונות, אז הבן אדם מרגיש שהאמונה הזאת דופקת אותו, פוגעת בו, לא נכונה, לא יעילה, אוטומטית הוא מרגיש יותר מרחק. אז זו דרך שהיא נכונה בכל עבודה על האמונות. הדבר הנוסף, בואו נמשיך. האמונה הבאה, ייחוס חשיבות למחשבות, שזה אומר, אם אני חושב משהו כזה, זה אומר עליי שאני כך וכך. רגע, אבל שאל את עצמך, האם המחשבה הזו, זו מחשבה? למשל, אדם שחושב, אם אני
אדם שחושב במחשבות של אלימות, האם זה אומר זה אומר שאני אלים? רגע, שאל את עצמך, מהו הערך שלך? עד כמה באמת במהלך החיים שלך פגעת באנשים ברמה של אלימות? אגב, בדרך כלל זה הפוך, וזה חשוב לדעת, גם את זה תזכיר לעצמך. דווקא ברגע שהאדם כל כך חשוב לו לא להיות אלים, לכן מפריע לו, אם עלה, למה אני חושב מחשבה כזאת? כי באמת פסיכופת שעולה לו מחשבות אלימות, הוא נהנה מהמחשבות האלה. הוא לא מרגיש מה שאתה מרגיש. הוא לא מרגיש מה שאדם עם OCD מרגיש. זאת אומרת, דווקא הרתיעה שאדם חש מתוך הדבר הזה, זה מעיד שהוא לא כזה. אוקיי? זו נקודה נוספת חשוב לשים לב. אז שוב, עד כמה באמת עד היום זה קרה שפגעת באנשים מתוך המקום הזה. עד כמה זה, אוקיי? הדברים האלה מוכיחים שהחשיבה הזו היא חשיבה שהיא לא נכונה. שהתפיסה הזו שאומרת שאם אני חושב מחשבות של אלימות, זה אומר שאני אלים, היא פשוט חשיבה שהיא לא נכונה, ולכן כדאי מאוד מאוד לוותר עליה, כי מה שהיא עושה רק מייצרת לחץ, מייצרת מחשבות אובדניות, היא מייצרת את כל המקום הזה של ה-OCD. הנה נעבור לאמונה הבאה, הערכת יתר של איומים. בדרך כלל, בואו ניקח דוגמה. אדם שמפחד שיהיה לו איזשהו פצע מכוער בפנים, כן, סיפור אמיתי, והוא מפחד שמתוך המקום הזה, הוא בסוף יחווה דחייה חברתית, אף אחד לא יהיה חבר שלו. למה? כי זה ישאיר לי, כי אחרי הפצע יישאר צלקת, ואם יישאר צלקת אני אהיה מכוער, ואנשים לא אוהבים להיות חברים של אנשים מכוער. שימו לב כמה, יש פה השתלשלות של יקרה כך, ואחר כך יקרה כך, ואחר כך יקרה כך, ולכל הדברים האלה חשוב לבדוק גם סבירויות. מה הסבירות שיקרה שלב א', מה הסבירות שיקרה שלב ב', מה הסבירות שיקרה. תכפילו אחר כך את הסבירויות, אתם תגיעו לסבירויות מאוד מאוד רחוקות. אבל נוסף על כך יש פה גם משהו שמאוד קל להוכיח שהוא פשוט לא נכון. כי למשל, את אותו אדם אני שאלתי, כמה אנשים מכוערים אתה מכיר, שמבחינה חברתית הם מאוד מאוד נחשבים. אוקיי? או כמה אנשים הפוך שנראים מאוד מאוד טוב, והם לא נחשבים מבחינה חברתית. ואז הבן אדם מגלה נכון, בעצם הערכת האיום שלי היא גבוהה מדי. עזבו כרגע את המחשבה אם היא נכונה או לא נכונה, שזה נורא שיש לי פצע. בסדר? אני מדבר על האמונה של הערכת איום. עד כמה אני מעריך איומים ברמה מאוד מאוד גבוהה. עד כמה זה קרה עד היום. כמה באמת יש לי חברים, וגם אם לא, האם זו הסיבה או שיכול להיות סיבה אחרת? וכו'. בסדר? הנה עוד גישה. ותשימו לב, קחו את המקומות האלה, את הפרקטיקה הזאת, שאני נותן דוגמאות כאלה ואחרות, לקחת את זה, לבדוק את זה מול האמונות. שוב, בוודאי שהדבר, זה לא אותו דבר כמו טיפול, בסדר? טיפול, צורה מסודרת, זה בוודאי שעובד בצורה הרבה יותר נכונה. הלאה, האמונה הנוספת, חשוב לשלוט במחשבות. באמת חשוב לשלוט במחשבות? עד כמה באמת אדם יכול לשלוט במחשבות? הבאנו למשל את הדוגמה של דוב לבן, מי ששמע את הפרקים הקודמים. חשוב, בפרקים הקודמים דיברנו על זה, אי אפשר לשלוט במחשבות. זה פשוט גישה שלא נכונה. אם אי אפשר לשלוט במחשבות, אז לא יכול להיות שחשוב לשלוט במחשבות. דבר נוסף, המחשבות הן אוטומטיות, הן אסוציאטיביות. זאת אומרת, המוח שלנו עובד לפי אסוציאציות, הוא מזהה דברים מסוימים. למשל, אם אני אראה, לפניי יש מיקרופון, אז אני יכול עכשיו לחשוב על רמקול, אוקיי? כי המוח שלי מקשר שמיקרופון יוצר קול ושומעים אותו מרמקול, אוקיי? מעביר את הקול, את הגלים, מעביר את זה, ושומעים את זה, אחר כך הוא יוצא מרמקול. וכולי. זאת אומרת, המוח שלנו עובד לפי אסוציאציות, בלי שנרצה בכלל. אני יכול עכשיו לדמיין מישהו שיושב וצופה בי כעת. למה? כי יש מולי מצלמה, ואני יודע שזה יעלה לאוויר. אני יודע שמישהו יצפה, אז אני יכול לדמיין את הסיטואציה הזו. האם היה לי שליטה על המחשבה הזו באותו רגע? כי חיפשתי כל מיני דמיונות? לא. אוקיי? המוח שלנו מייצר כל מיני אסוציאציות, שאין לנו שום שליטה עליהן. אז באמת, האם חשוב לשלוט במחשבות שאין להן שום משמעות? אוקיי? זה עוד גישה. אז אמרנו פה שני דברים. דבר אחד, האם באמת אפשר לשלוט במחשבות? אם אי אפשר, אז אי אפשר להגיד שחשוב לשלוט במחשבות, כי אפשר לשלוט במחשבות. דבר נוסף, אין שום משמעות למחשבות, מחשבות אוטומטיות. אז
אז מה העניין לשלוט עליהם בכלל? אין לך שליטה על זה בכלל, זה בא, הולך, אוקיי? הדבר הנוסף, וואו, קושי לשאת אי ודאות, כן? חוסר סבלנות לאי ודאות. שוב, אני אומר את זה עוד פעם, זה כל כך נפוץ ב-OCD, האמונה הזו. אין כמעט OCD שהאמונה הזו לא תהיה. זה חשוב מאוד. זה נפוץ גם כן בהפרעת חרדה, חרדה מוכללת, מה שנקרא ג'אד, חרדה מוכללת. אז גם שם זה דאגנות יתר. הדאגנות יתר יושבת הרבה גם על האמונה הזו של ניסיון להגיע לוודאות. אנשים שאין להם OCD, אבל כן יש להם דאגנות יתר, כן יש להם הפרעת חרדה כללית, ג'אד. אז הרבה זה יושב על הקושי לשאת אי ודאות ועל הניסיון כל הזמן להגיע לוודאות. ופה השאלה שתשאל את עצמך, האם באמת אפשר להגיע לוודאות מוחלטת בכל דבר? למשל, אפילו זה שאני עכשיו מדבר מולך, כן? אתה בטוח שאתה רואה אותי? אולי זה לא אני, אולי זה AI. מה לא יכול להיות? מי אמר? AI הוא כל כך מתוחכם. מה לא יכול להיות? אבל אתה יודע שזה לא נכון, אתה יודע שזה לא AI, אבל האם לא יכול להיות? אי אפשר להסתפק בזה. יש לך 100% שזה לא AI? 100%? לא 99.99. 100%. אז אדם שאין לו OCD יגיד, כן, יש לי 100%. או אדם שאפילו שיש לו OCD, אבל הדבר הספציפי הזה לא באמת מזיז לו, לא באמת נוגע במקומות של האמונות שלו, של ה-OCD. אז הוא גם יגיד 100%. אבל זה לא באמת 100%. הוא מחנד, בעיניו זה 100%. כי באמת אולי זה כן AI. אוקיי? אין שום דבר, הקיר שלידך. אתה בטוח שהוא עשוי מבלוקים? אולי זה פלסטיק שמדמה תחושה של בלוקים? תדפוק עליו, הנה אני דופק עליו ואומר יש בלוקים. לא. זה פלסטיק שמדמה אולי. מה לא יכול להיות? יכול להיות. זאת אומרת, אין גבול למקומות שאפשר להסתפק בהם אם אני רוצה להגיע לוודאות של 100%, של 100 ולא 99.9 או 95%, והחיים שלנו הם בנויים כאלה, גם אותו אדם, כולנו מתנהלים במציאות ומסתפקים גם בפחות מ100%. כשאתה עובר את הכביש, אין לך 100% שלא תדרס, אבל אתה עובר את הכביש, כי אי אפשר לחיות אחרת. זאת אומרת, החיים שלנו בנויים בצורה כזו, שזה בסדר שאין 100%. זה היעילות של החיים, דווקא המקום של אין 100%. שימו לב, אני בעצם אמרתי כאן כמה דברים. הדבר הראשון זה שבאמת אי אפשר להגיע לוודאות. הדבר השני זה שהיעיל זה מי שלא מחפש את הוודאות. הדבר השלישי זה גם אתה הרבה פעמים לא מחפש את הוודאות, וזה בסדר בשבילך. אז בוא תוותר על זה גם כאן. הנה, זה עושה לך OCD, אז למה זה טוב? בסדר? אפשר הרבה להעריך בדבר הזה. ניתן דוגמה נוספת, אולי באמת ראוי שנעריך בזה יותר, כי זו אמונה שהיא מאוד מאוד בסיסית בנושא הזה של ה-OCD. ניתן דוגמה נוספת. אני תמיד ממחיש את זה, אני שואל את הבן אדם שמולי, אתה קורא ספרי מתח? אתה אוהב ספרי מתח? כן, אני אוהב ספרי מתח. טוב, קראת ספרי מתח פעם? כן. ולפעמים אתה ממש שבמתח, או ממש לחוץ, נכון? כן. אם זה אדם, נגיד, שרואה סרטים, שוב, זה לא המקום, זה לא נכון, תרשו לי, לא נכון לראות סרטים, אבל אם הוא כן רואה סרטים, הוא רואה סרטי מתח, אתה ראית פעם סרטי מתח? כן. טוב, אז בטח דילגת לסוף, כי מאוד היית במתח ובלחץ, ורצית לראות שהגיבור לא קרה לו כלום בסוף. אז דילגת לסוף הסרט או לסוף הספר. אני לא, אני אומר לו, אני לא מבין אותך, נו, חבל, אתה יושב ככה בלחץ ובמתח. בוא דלג לסוף, תראה שהכל בסדר, הכל מסתדר. למה לך? לא, זה הכיף שלי, תמיד הם עונים את זה. תמיד, תהרגו אותי. תמיד. זה הכיף שלי. אוקיי, זה הכיף שלך. זאת אומרת שיש משהו בחוסר ידיעה שמאתגר, שמייצר עניין בחיים. זאת אומרת, חיים, אם היה מגיע עכשיו מלאך ואומר לך בוודאות, לאיפה אתה תגיע בסוף ימיך, ואתה לא צריך להתאמץ על זה בכלל. זה יקרה. אתה מעכשיו יכול לשבת רגל על רגל. איך יהיה לך?
יהיה לי כיף. אתה בטוח שיהיה לך כיף? בעוד שבוע, בעוד שבועיים. באיזשהו שלב, הבן אדם אומר, נכון, כן, אני ארגיש מאוד שעמום בחיים, לא יהיה לי אתגר. זאת אומרת, החוסר ודאות זה מקום שמאתגר את האדם, זה מקום שמייצר עניין, זה מייצר סיפוק בחיים באיזשהו מקום. אז דווקא החוסר ודאות הוא לא מקום רע. החיפוש אחר ודאות הוא מקום פחות נעים, כי אתה לא יכול להגיד, לא, אני רוצה ודאות בשטח הזה, אבל בשטח הזה, כן, נכון, חוסר ודאות עוזר לי. לא, אין דבר כזה. זה כל הבריאה. הבריאה היא אחידה. או שיש ודאות או שאין ודאות. אז אם אנחנו רואים שהטוב בבריאה זה שאין ודאות, אז זה אחיד, זה הולך לכל השטחים. אי אפשר לחלק את זה. בסדר? עוד דברים. אוקיי? קשר, מחשבה, תוצאה, האמונה הנוספת של אם אני חושב, אז יכול לקרות משהו שאני חושב למשל, או אם אני אומר, אז זה יכול לקרות. זה מאוד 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 פשוט להיווכח שזה לא נכון, אבל קשה לאנשים באמת, זו אמונה שיש בה משהו מאוד נוקשה, כי זה משהו מיסטי. אבל כן, שאלו את עצמכם, עד כמה באמת זה קרה, הנזק שאתם חששתם ממנו, כשחשבתם משהו מסוים? כמה אנשים אתם מכירים שכשהם חשבו קרה משהו? מה יקרה אם אני עכשיו בזה הרגע, ואני באמת חושב על זה שהתקרה תנחת ותיפול לי על הראש ותשבור אותי? אפילו אמרתי את הדברים האלה. וזה לא קורה. איך זה יכול להיות? הנה, אתם צופים בזה בשידור חי. אוקיי, זאת אומרת שכשאנחנו מתבוננים במציאות, אנחנו רואים שזה לא בדיוק עובד כך, והאמונה הזו פשוט דופקת לי את החיים, ומייצרת מצב של OCD, מצב וכו' וכו', לא כדאי וכו'. אז זו נקודה נוספת. טוב, אנחנו עברנו כך במהירות על האמונות שרלוונטיות ל-OCD, הראינו איך אפשר לגשת אליהם ולבדוק אותם, ושוב, זה בצורה מאוד מהירה ושטחית כמה שאפשר לעשות בזמן קצר. דרך הדבר הזה, תרגול של זה, תרגול יומיומי של החוסר נכונות של הדבר הזה וההשלכה שלו ל-OCD, יכול מאוד לעזור, אבל חכו, בפרק הבא אנחנו נראה עוד יותר איך זה מתקשר, איך הדברים מתקשרים ומשפיעים ביחד. אז ניפגש בעזרת השם בפרק הבא, ואני מזכיר, בשמחה תצטרפו לקבוצת הוואטסאפ שלי, 055-556-38-30, שם פשוט תשלחו מנהל הקבוצה, בשמחה יצרף אתכם לקבוצה, שם יש תכנים רק שלי, סרטונים ופוסטים בנושאים של נפש, זוגיות וגם על הפרשה. אז אני אשמח שתצטרפו, הבחור שאחראי לקבוצה יצרף אתכם בשמחה, רק תשלחו לו שאתם רוצים להצטרף. שוב, 055-556-38-30 שלכם, הכי טוב שיש בעולם.